מציצים ביחד אחרי ראיון מאוד מאוד מיוחד כאן באולפן של קונטנטו נאו טיווי עם שמואל זוהר ינאי, מדיום שמטפל בגוף, נפש ורוח, ואלון דוד אמר, תגיד, איך אתה מרגיש עכשיו? תודה לאל. מרגיש שהמסר עבר? האמת שכל כל הקטע שבאתי לרעיון הזה כדי להעביר את המסר להרבה אנשים שמה? שעוברים, ואני יודע ואני נתקל בהמון המון המון אנשים ו... שעוברים מה? הם עוברים את אותו דבר כמו שעברתי בסיטואציות שונות, ואני והבאתי גם הרבה ושלחתי הרבה לשמואל, וכולם מודים לי היום, וכולם כאילו עומדים על הרגליים, ורק אחרי שהם טופלו הם הבינו שבאמת הייתה איזושהי פעולה שעשו וחיבלו להם בחיים. יש דרך בדברים האלה, שמואל, שמישהו שרואה אותך, אתה יכול עכשיו לבוא ולומר לו דבר מה? אני אדבר לאנשים שלא מאמינים בכישופים, וגם אני הייתי כזה. בוא נגיד, אפשר להגיד יותר מכל האנשים שיושבים עד היום, כי אני עד היום חוקר את זה, והדבר הכי קשה למאג, למאסטר, זה להאמין, לא משנה במה. עם אנשים כמו משה רבנו, המאסטר בכישופים, שניצח את המאסטר במחשפים, עם שמואל, שאול, שמעון בן שטח, כל האנשים האלה הבינו וידעו שזה קיים. מי אני שאני לא אאמין בזה, או מישהו שלא מאמין בזה בגלל חוסר ידע, פשוט מאוד. ועובדה? גם הציניקנים ואלה שלא מבינים ונמצאים במסלולי עסקים וכו', עובדה, אתה יודע, עם התוצאות ועובדות אי אפשר להתווכח. שמואל זוהר ינאי ואלון דוד אמר, אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד מאוד לשניכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. להקליק, להרים טלפון, לנסות, בעיקר להתייעץ ולהיעזר. תודה לכם. אנחנו כאן ככה רגע אחרי התרגשות מאוד גדולה כאן באולפן של קונטנטו נאו טיווי עם סבינה רפאי ועם שמואל זוהר ינאי, מדיום ומטופלת ומאפרת בינלאומית, ופתאום ככה הכל הרגש צף ועלה בהכרת התודה. נשמע איך את מרגישה קודם כל. נרגעת. נפסדה. כן. עוד משהו שהיית רוצה להגיד לשמואל? לא יודע שהצלחת להעביר את כל מה שרצית. לא, האמת שאני רוצה להגיד שאני מאמינה ויודעת שהוא עזר לכל כך הרבה אנשים, ואמרתי לו פעם שהוא שליח. וזה שהוא מצליח לבוא ולעזור לאנשים ולשקם אותם ולתת להם אפשרות והזדמנות לקום ולחזור לחיים שלהם שהם אמורים לחיות אותם, וזה לא תמיד עובד בדרך שאנחנו עושים, והוא שם בשביל לכוון. אני חושבת שאנשים לא מודעים כל כך לדבר שהוא אמיתי, לזה שאנשים באמת יכולים לעזור ולטפל ולתקשר ולעשות את מה ששמואל עושה, לו כל אחד יכול, והוא כן יכול. ואני פשוט שמחה שהכרתי אותו. ותודה על כל מה שעשית בשבילי. ותודה שנכנסת לחיים שלי, ותודה שאתה לא עוזב אותי. אין מצב, מה זה? ורק שיהיה ברור, על מה פה והאלם כאן, הם אנשים לגמרי רגילים, מאפרת על סטים של פרסומות, נמצאת בסטים, בהפקות של סרטים, בעולמות של החומר, של הפרקטיקה, כמוני, כמוכם, כמוהם, לגמרי. אז היה כיף לשמוע אותך. אתה בסדר, שמואל? אני עוד מתרגש. וכולנו כאן ביחד. אז תודה רבה לכם מאוד מאוד על המילים העוצמתיות ועל הרגע שאי אפשר בשום צורה לתסרט ואפילו לא לאפר. תודה רבה לכם שאתם איתנו. האולפן של קונטנטו נאו טיווי, יחד איתנו נמצאים פה אביי גובן, שלום לך אביי. שלום. שמואל זוהר ינאי, שמטפל ומוציא בדרכים לא ברורות, אבל לך הן ברורות, אנרגיה שאנשים מקבלים. תגיד לי, אביי, איך עבר לך? איך עבר לך מפגש כאן באולפן? איך אתה מרגיש? חוויה מאוד מענה, כאילו. פעם ראשונה שאתה ככה מוצא את עצמך, כי רואים את העיניים המתרגשות שלך. כן, פעם ראשונה שלי, כאילו זה גם, אני מתרגש מעל הראש, אבל... אתה מרגיש שהצלחת להגיד לשמואל את כל התודה שאתה רוצה לומר, שככה זה יצא, כי זה יצא כל כך מרגש.
צריך שפר עוד עוד להגיד לו, אבל... פשוט הכל, מההתרגשות כבר, אין לי מה להגיד לו. אבל אני חושב, כאילו... זה הבן אדם היחיד שיכול, ששינה לי את תפיסת עולם אחרת, כאילו, שינה לי את החיים. זה ממש כאילו... נחיה את החיים. שמואל, משפט שלך, ככה כשאתה שומע את הדברים, מה, מה אתה מרגיש? וואו, מהשנייה שפגשתי בו וגם מקודם, יש לי הזדהות בגלל שאני גדלתי לאבא נכה צה"ל. ובשנייה שהוא ישב מולי, זאת הייתה שנייה מאוד מאוד מרגשת, אני לא יודע אם הוא ראה שהיו לי דמעות בעיניים, אבל אני יודע מה זה לחוות כאב דרך בן לאבא. אז ממש חשתי אותו, וכשהוא אמר לי, כואב לי היד איפה שאין לי יד, ואני כזה אמרתי, אני חייב להעיף את זה, את הכאב הזה, באיזושהי דרך. ואנחנו פה. כן, ודבר שני, יש לו אומץ להיות פה ולספר שזה, וואו, אני עושה לו שפו בענק. לגמרי. ווינר ומנצח. לגמרי, ואנחנו, כיוון שאתם ככה בעיצומו של התהליך, נרשה לעצמנו במועד המתאים לעמוד בתקשורת ולראות איך הדברים מתקדמים. כמו שאמרת, השמיים הם הגבול. המון המון תודה לך ולך, שמואל זוהר ינאי. תודה. תודה רבה, ותודה רבה לכם.